לחפש לאהוב את עצמך. נכון. עכשיו, כשהיא מבינה אותך, זה בעצם, היא אומרת לך, אני מכירה בבעיה שלך. אוקיי. היא מזדהה איתך. אתה מרגיש שמישהו מכיל אותך. נכון. זה עוזר לך לשאת את המסע על הכתפיים. זה כמו, כבד לי, אני רוצה שעוד מישהו ישתתף איתי. ועכשיו את אומרת, אני גם מוכן לשאת את המסע שלו, אבל עיקר שזה שנינו לפחות. לפחות אני מרגיש שזה לא סתם. כאילו יש פה לפחות, יש כאילו לפחות משהו מעבר. אתה אומר, זה לא סתם רע, יש פה לפחות מעבר. כן. זאת אומרת, אז עכשיו שים לב, ולכן אתה צריך זוגיות, כי כל הבן של זוגיות זה הזדהות. ולכן אתה צריך שיחה. כי השיחה היא מהות ההזדהות. אבל זה לא עניין של זוגיות להיות אחד לשני, עניין של השיחה. ואתה גם צריך שהיא תשוחח איתך על משהו שבראש שלך. ושזה מה שקשור אליך. כי אתה מרגיש שיש לך איזה מסע על הראש, אתה צריך את המשקל, תגיד, תן כתף. נכון? גם. לא, תכלס. לא גם, תכלס. לא, בהיבט הזה, אני מדבר על ההיבט הזה. עכשיו, ולמה אתה צריך שמישהו יסחב איתך את מה שיש לך על הכתף? למה? כי אתה לא נהנה ממנו. זאת אומרת, שמי צריך שאתה אומר לך, תשתה כוס מים, מבחינתך כל מה שקורה לך בחיים זה כרצונך, אתה בטוח לא צריך זוגיות. נכון. זאת אומרת, לא, כלומר, משל מה זמן אני צריך אותה, משל אני צריך לשוחח איתה. זאת אומרת, אתה רוצה שמישהו יגיד לך כאילו, אתה יהיה טוב, אתה יהיה בסדר. כן. אוקיי? כאילו כדי שמישהו יגיד לך, הרע הוא לא כל כך רע, יש בו משהו טוב. או אוקיי. יהיה טוב, או תחשוב שיהיה טוב, או תאמין בעצמך, או כל הסיפורים האלה. אוקיי. זאת אומרת שבסופו של דבר, אתה מנסה להכיל את עצמך כרגע, את החיים שלך. זאת אומרת, יש אותך, יש לכיסא, יש לך בראש מלא מחשבות, אתה לא מסוגל להכיל אותם. אתה כאילו אומר, זה לא טוב לי, זה לא טוב לי, זה לא רצוני, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה. זה איפה אני יכול למסור את החבילה למשמרת קצת? ומה המסקנה האופרטיבית, שבמה אתה צריך להתעסק במרכז? עכשיו, עד שתמצא זוגיות, עד שתמצא את האחת, עד שתמצא שהיא תבין אותך. אם נגיד היא הייתה מבינה אותך, אם נגיד לדוגמה, היא הייתה מבינה אותך ולא יכולה לעזור לך, זה עזור לך פחות. יפה. עכשיו, כל שכן שגם רוב האנשים לא יכולים להבין אותך, כי זה, בסוף אתה צריך לבונן פנימה. עכשיו, אם אתה רוצה זוגיות, יש לך, אתה יכול להיות בזוגיות עם השכל שבספר בעיקרון. אל תשכח את זה. זוגיות עם השכל? עם השכל שבספר. אתה רוצה מישהו שיבין אותך, שיתן לך תשובות? קח את השכל שבספר, מבין אותך, נותן לך תשובות. וכל פעם שאתה לא זה, תפתח, תראה שכתוב תשובות בדיוק לבעיה שלך. אני מדבר ברצינות. כל מה שאני בא להגיד זה, תתבונן על הדבר. על השורשים כל הזה. כן, למה אני רוצה את זה? כן, לא, תבודד. עד שהגעת לנקודה, מה הנקודה? מה אתה הבנת? מה הנקודה? אם אתה לא מסכים איתי, אתה יכול להגיד. אני בינתיים מסכים. אתה מסכים? בינתיים. לא, יש פה עניין של הכלה, יש פה איזה סוג של, אתה מחפש מישהו שיכיל אותך. מישהו שיתחלק איתך בנטל. חלק איתך בנטל, כן. זאת אומרת שאתה חווה נטל. כן. אבל זה לא רק זה, אבל גם. בהיבט הזה. לא, בהיבט הזה, בהיבט הזה. בסופו של דבר אתה יודע מי אין לו נטל? אלוהים בעיקרון. כי הוא כאילו עם כוח אינסופי. כשיש לך כוח אינסופי, אין לך נטל. זאת אומרת שזה מה שחסר לך בחוויית האלוהים. כאלוהים, לא קשה לך לשאת בנטל. כי כל הנטל הוא רצונך, אתה יוצר אותו, הוא בחירה שלך. ובסופו של דבר, אתה רוצה להיות אלוהים, אתה רוצה לשאת בנטל. אתה רוצה להיות מסוגל להכיל את כל הצורות. אלוהים הוא זה שמכיל את כל הצורות. כי כל הצורות, זה, הוא עוטף אותם כאילו. הוא מהווה אותם ועוטף אותם. כל מה שאני בא להגיד שכל הרצונות, הם בסופו של דבר לבושים של הרצון להיות אלוהים. איך שלא צורב את הגלגל, בסוף, ואני רוצה, אתה רוצה להיות אלוהים. איך שלא צורב את זה? הוא רוצה להיות אלוהים דרך זוגיות בעצם? הוא רוצה להיות אלוהים. בן אדם רעב. רוצה להיות שבע. ואין לו אוכל, אז מה הוא עושה? אוכל חול. אוכל קליפות. הוא רוצה להיות אלוהים. הוא לא יודע שהוא רוצה להיות אלוהים, והוא לא יודע, גם הוא יודע, הוא לא יודע איך. אז הוא אומר, אה, הנה שם זה עשה לי כאילו. כאילו, בוא נקנה את החיקוי, משהו כזה. למה הלבישו על הזוגיות באמת? מתלבש על זה כאילו החיקוי. אם לא על זה, אז על משהו אחר, לא משנה, נגיד כסף, בן אדם שרודף אחרי כסף,
הוא בעצם, גם זה חיקוי של אלוהים. למה זה חיקוי של אלוהים? כי הוא רוצה להרגיש ביטחון. ואין לו ביטחון. אז הכסף נותן לו תחושת ביטחון. עכשיו, מי לא צריך כסף? כאילו, אלוהים. כי הוא לא, אין לו פחד. הכסף פותר לך בעיית פחד, כאילו. למרות שהוא יוצר לך פחד, כי אתה נהיה יותר ויותר תלוי בכסף. אבל בעיקרון, אתה בסופו של דבר, אתה רוצה להיות אלוהים. אתה רוצה שהכל יהיה כרצונך. אני רוצה להגיד להיות אלוהים דרך אי-זוגיות. אני בדיוק ההפך ממנו, אני לא מבינה. בסדר. בן אדם נגיד נמצא בזוגיות, לא, נגיד שהוא בזוגיות, והוא כל הזמן מפנטז להיות רווק. למה? כי בא, או להתגרש. למה? כי זה מייצג לו חופש. כן. הוא לא מסוגל לשאת את הצמצום של הזוגיות. אני לא מסוגל את הזוגיות, לא יכול להיות בזוגיות, קשה לי. אז הוא, אצלו זה מולבש, אומר, אה, אם אני לא אהיה בזוגיות, אני בחופש. מתלבש אצלו הפוך. ואז מה? מה הקשר לאלוהים בצד הזה? כי אלוהים הוא כאילו החופשי, הבלתי מוגבל, ואתה רוצה להיות בלתי מוגבל. אז אתה מלביש את זה ואני רוצה להתגרש. מה המהות של הרצון להתגרש? הרצון להתגרש זה בעצם הרצון לצאת מחווי הצמצום. כי נישואים זה צמצום, אתה לא רוצה את הצמצום. עכשיו, מי היחיד בעולם שנמצא בתוך צמצום ורוצה את הצמצום? אלוהים. כי הוא מהווה את הצמצום, הוא בתוך הצמצום, כאילו, האלוהות בתוך הצמצום נמצאת, אבל הוא עושה את זה. עכשיו, כשאין לך את זה, אז אתה בורח. אבל השלמות זה לא לברוח מהזוגיות, וזה לא להיות תמיד בזוגיות. זה שיהיה לך טוב תמיד. זה הרעיון. מה לגבי צרכים פיזיים, למשל, בזוגיות? הוא לא אמר, לא דיבר על צרכים פיזיים. בסדר, בסדר. צורך פיזי זה לא שונה מאכילה, שתייה וכו'. מה זה שונה מהאוכל? אלא אם כן, אתה צריך לבודד בראש שלך. האם זה צורך פיזי או צורך פסיכולוגי? יש הבדל גדול בין רעב לבין דברים אחרים. אתה מבין? יש, תבודד בראש. למרות שזה כאילו פיזי, זה לא, אתה יודע, לא תמיד. זה פיזי-פסיכולוגי. תכלס. כאילו ילד קטן צריך אוכל. זה נקרא פיזי. בעל חיים צריך כדי לשרוד צריך מזון. טוב, בוא נמשיך איתך. נמשיך? בוא נתבונן, אה? אין בעיה, תגיד לי. אז בוא נתבונן, אז איפה הגענו? הקטע הזה של ההכלה. יפה. עכשיו אנחנו צריכים לחפש מה בחיים שלך אתה לא מסוגל להכיל. כאילו, אם עכשיו נגיד, הנה, אתה בינתה יוצא, עכשיו יהיה בת זוג שלך, דוגמה. מה אתה מדבר איתה? מה אתה רוצה שהיא תבין אותך? על משהו שעובר עליך? מה הוא אותו דבר שאתה לא מסוגל להכיל אותו? כי הוא הטריגר לזה שאתה מחפש את הזוגיות. אז במילה, אתה בדיקה מזה שאתה לא רוצה זוגיות, אבל בכלל זה משהו אחר שמנובש. האמת היא שזה משהו שכאילו ירד מהפרק ופתאום הוא צף, אני לא יודע למה, כאילו. מה צף? הקטע הזה. איזה קטע? חלק של הזוגיות. אבל זה ברור למה הוא צף. למה? כי צף לך משהו שאתה לא מסוגל להכיל אותו. הוא לא באמת ירד מהפרק. אתה קודם הרגשת טוב, אמרת אני מתמודד לבד, פתאום ראית שלא מתמודד לבד, אז חזר לזוגיות, זה הכל הסיפור. אתה לא רוצה זוגיות, אתה לא רוצה זוגיות. יכולת דווקא מקום טוב זה היה, זה לא מקום של... אין דבר כזה מקום טוב, אתה אמור לדעת את זה, זה תמיד מלא צורך. מה זה מקום טוב? כשיהיה לך הכל טוב, אז זוגיות תהיה לך במקום טוב. זה נכון. כרגע זה מתוך צורך, כל דבר שאתה עושה זה מתוך צורך. נכון. אז בוא תתבונן. מה הדבר שלאחרונה קרה, לאחרונה צף הרצון לזוגיות? כן. אוקיי. מה לאחרונה קרה או קורה שהוא מציף לך את הרצון לזוגיות? שהוא בעצם מציף לך את הרצון שמישהו יזדהה איתך, יכיל אותך, אוהב אותך, בלה בלה. לא, לא אכפת לך. מה כרגע? מה כרגע בתוכך גורם לכך שתרצה זוגיות? אתה יודע איך בודקים, כמו שעשינו בהתחלה. אם זה תלוי בך, מה היית משנה? הרי זה מה שעשינו בהתחלה, נכון? כן. אז אם היית יכול, כל יכול, מה היית משנה בחיים שלך? חוץ מסיפור הזוגיות. הזוגיות הבנו שזה כדי לפתור בעיה אחרת.
אין לי משהו זה, זה הכל פנימי. טוב, ברור שזה פנימי, אבל מה בפנימי? הייתי... רוצה להגיע לשלמות. לשלמות, אוקיי, אוקיי, אוקיי. צריך להגיד שיותר. אוקיי, לא, שנייה, בסדר. עכשיו פתחנו נושא שיחה חדש. בפורמלי, ככל שאתה רוצה יותר להגיע לשלמות, ככה אתה נכנס יותר לדיכאון, ויש שאתה לא בשלמות. לא, זה ברור לגמרי, לא, אתה צריך להבין את זה. מה? אתה צריך להיות מודע לזה, ככל שאתה יותר אומר, אני רוצה להגיע לשלמות, ככה אתה סובל מזה שאתה לא בשלמות. זה מחיר התהילה, אה? אז אולי זה הצרה, אני לא מבין. יש, ואני רוצה להגיד על משהו, יש פרקים שלמים בספר שמסבירים בדיוק את הנקודה הספציפית הזאת. למה בן אדם שהוא מתחיל לחפש את הטוב, הוא מתחיל להגיש רע? קודם כל, כי עיקרון רע פירושו חיפוש טוב. אבל הרעיון הוא שהשאלה, מה אתה מחפש? כאילו, אני קודם כל, אז מה שיש, יש בספר פרקים שמסבירים למה שבן אדם כאילו מתחיל להתפתח רוחנית, איך שהוא מתחיל להגיש ריקנות. כי יש תמיד את זה, נגיד שהוא מתחיל לחפש את המשמעות, זה בעצם אומר שהוא מוצא אין משמעות, הוא רואה שאין משמעות פה, אתה חפש משמעות מעבר, אז אתה לא מוצא את המעבר, כל פעם שאתה מוצא, אתה מחפש עוד יותר מעבר, עוד יותר מעבר. זה באמת תחושה ככה כשאתה את זה, כאילו, פתאום אתה מגלה שאין משמעות לדברים. טוב, עכשיו אני אתן לכם את הפתרון, אחר כך נתקדם קדימה. הפתרון הוא פשוט. יכול להיות שזה כנגזרת של האם המשמעות, אז חייתי לחפש משמעות במקום אחר. יכול להיות. בסדר, לא משנה. הנושא פשוט. בן אדם, אני טוען שיש פה בעיה רצינית. זה ידוע. אוקיי, בעיה שאתה מנסה להגיע לאיפשהו, אתה חווה סבל מזה שאתה לא שם. זה קודם כל כעיקרון. עכשיו, הפתרון שאותו אני מציע, מה אני מציע, מה הפתרון? הפתרון אומר, תקשיב. מה? לא, זה ברור. זה ברור, לקרוא את הספר זה ברור, אני מציע משהו רב. לא, אבל מה הלוגיקה של הפתרון? הלוגיקה אומרת, תנסה להבין, תתעסק בלהבין. אל תתעסק בלהגיע למשהו מסוים. אם אתה מתעסק, אני רוצה להגיע לחוויית מציאות מסוימת, בעצם אמרת לעצמך, חוויית המציאות שלי לא טובה. אם אתה אומר, אני רוצה להגיע למצב שגם אם יסרקו על האבנים יהיה לי טוב, מה אתה בעצם אומר? לעצמך במילים אחרות. שעכשיו כרגע לא טוב? שעכשיו, שחוות המציאות שלך, שכרגע שזרוקים אבנים שלא טוב לך, זה לא טוב. אתה בעצם יוצר נפרדות עבור עצמך. עכשיו, זאת אומרת, כל פעם שאתה אומר, אני רוצה לחוות עושר פנימי, דוגמה, שבן אדם אומר, נגיד, אני אתקלח עם מים קרים וננסה לנות מים קרים, דוגמה. במקרה. אוקיי, זה אומר שהוא יוצר לעצמו נפרדות. כי הוא כאילו אומר, זה לא טוב שאני לא נהנה ממה... יפה. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שאם אתה מגדיר, אני רוצה להגיע לשם, אתה בעצם מרחיק את עצמך משם. עכשיו, הדבר היחיד שאתה צריך, בן אדם צריך לעשות, זה להתבונן, להבין. עכשיו שים לב, מה להבין? להבין! אני רוצה דוגמה שלא יזרקו עליי אבנים. לא להגיד רע לי מזה, שאני סובל מכך שזורקים עליי אבנים. אל תגדיר טוב ורע. נסה להבין, תגיד, אני רוצה להבין מה קורה פה. למה זורקים עליי, למה אני רוצה אותם, למה אני לא רוצה אותם.